השעות האלה זה השאלה. היום המסלול היה הכי יפה בכל הציון. מה? היום המסלול היה הכי יפה מכל הציון. כן, כן, אין, האזור של, אתה מגיע גם איזה מתקרב לאילת, היה יותר יפה, מה לעשות, זה מדהים. אל תלכלכו, המסלול שארז עשה לנו בעוקף היה יותר. אז זה לא איזה בית בסרט. זה משהו אחר, המסלול מדהים עכשיו, פשוט הייתי רוצה לעשות אותו גם הפוך, לראות איך רואים את זה בצד השני. תבוא אתמול, ניקח אותך. אפשר מחר בבוקר לנסוע דרך הכביש הזה, דרך השביל הזה, עד למצפה רמון. ואז מצפה רמון נעלה לכביש הביתה. אין בעיה, נגיע שבוע הבא. אני רואה, מצפה רמון, זה הכל ביום אחד. ואילת.